אז אחרי צהריים טובים, אני לא אקח לכם המון זמן, אני אנסה לקחת אתכם למסע קצר, אני מבין שזה פורום יזמים, ואני רוצה לדבר אתכם על יזמות בעיצוב, על הדבר אולי הלב של מה שמעסיק אתכם, או יעסיק אתכם אם אתם תהיו כאלה, על המסע שאני עשיתי בתוך המקום הזה, ועל אולי על מנגנון או כלי שאני אשמח להציע לכם אותו, בתור כלי עבודה, כלי חשיבה וכלי עבודה. בשתי מילים עליי, אני תמיד מתחיל הרצאות ואני מספר שאני לשמחתי הגדולה, זכיתי לגדול בבית שהוא היה בית היה בית של עיצוב. אבי היה יוצר המחלקה לעיצוב ואדריכלות של מוזיאון ישראל, נפטר לפני 15 שנה, זה כבר היה ממש מזמן, 16. אבל הבית היה עוד הרבה יותר מזמן, ותמיד אני טורח להגיד שאני פחות או יותר מגיל מאוד צעיר, זחלתי מתחת לפרטי עיצוב מצוינים של המוזיאון, בלי לדעת שאני בעצם זוחל מתחת לאוסף עיצוב או שאני נמצא בחלל המוזיאון, אלא זה היה הפלייגראונד שלי בתור ילד. כל אחד מאיתנו כילד נמצא איפשהו, ובסביבה הטבעית שלו אנחנו מצלמים ואנחנו רושמים המון המון חוויות מפה, ואנחנו אחרי זה מחפשים אותם בהרבה מאוד מקרים, שבטח בתחום היצירה אנחנו מחפשים אותם קדימה. ההבנות האלה קרו לי בשנים הרבה יותר מאוחרות, הרבה יותר מאוחרות. אני מציע עוד פעם דרך העניין הזה לבדוק, אם לא כדאי, אני מציע לכם לבדוק איפה אתם גדלתם ומה הם צלמיות הזיכרון שלכם, רק בשביל לבדוק אם אתם יכולים לקצר קצת את טווחי הפעולה שלכם. לי לקח המון זמן להבין מה אני רוצה לעשות ולהבין איך לפעול בתוך מה שאני רוצה לעשות, ולשמחתי הרבה היום אני נמצא פחות או יותר במקום שרציתי להיות בו הרבה מאוד שנים, ולקח לי המון זמן להביא את עצמי לשם. פשוט מה שאני קורא לקחת את עצמי בציציות ראשי ולהביא את עצמי למקום שרציתי להיות בו. אז איפה רציתי להיות? רציתי להיות באקדמיה, רציתי לדבר על עיצוב, ללמד עיצוב, לחוות עיצוב מהרגעים הראשונים שלו, ואני פה, אני באמת מנהל את המחלקה לעיצוב פנים היום, ועם ניסן ורשבסקי, ואני הרבה מאוד שנים מלמד, אני חושב שכמעט מהרגע שסיימתי לימודי ארכיטקטורה אני מלמד, והפעילות השנייה שלי היא הפעילות העסקית, שבה, שאליה נכנסתי בגיל יחסית הרבה יותר מאוחר, שכאדריכל התחלתי קריירה שעוסקת בעיצוב פנים, באדריכלות, עסקתי בתכנון קלאסי. מהר מאוד הבנתי שהתכנון הקלאסי הוא לא מה שאני מחפש, ושם התחיל החיפוש הזה לזיכרון מה אני מחפש בעצם, תכף אגיע לספר על זה, ושם בנקודה הזאת הדברים התחילו להתהפך. אבל לקח זמן עד שא' הבשלתי לתוך המקצוע, ב' הבנתי שזה לא בדיוק מה שאני מחפש באותו רגע, ואז חיפשתי את הדרך לכיוון ההפוך. בגיל מאוד מאוחר, כשאני קורא לו גיל מאוחר ביחס למה שאתם היום חווים, החלטתי או ראיתי עד כמה אני לא מבין. עד כמה העולם הקריאטיבי והעולם של התשוקות של היצירה לא הספיק לי בשביל להבין מה קורה מסביב. איך העולם לא מבין את מה שאני עושה? למה העולם לא מקבל את כל המחשבות היפות והנפלאות שיש לי להציע אליו? כלומר, אני נעתי בעולם כאדריכל צעיר קרוב ל-15 שנה, והתגרתי את עצמי בתוך השוק בהרבה מאוד דברים שרציתי לעשות, ולא הבנתי למה זה לא מבקיע. עד שלא הימרתי על משהו שהיה לי מאוד מסובך לאמר עליו, שזה הלכת ללמוד מנהל עסקים, ולא להמשיך לתואר שני בפילוסופיה או בעיצוב, אלא פשוט לנסות להבין רגע איך, מה שאני קראתי אז, להיכנס ללא הארי בשביל להבין מה אני לא מבין. כי בסך הכל חשבתי שאני לא מבין משהו. וידעתי שברגע שאני נכנס לשם, לפקולטה למינהל עסקים, אני נפרד מצד מאוד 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 חזק של שהיה שם אצלי, זה צד רגשי, צד של פעילות רגשית שעוסקת ביצירה. ידעתי, ואני יכול להגיד לכם שהכאב בטן שהיה לי בשיעורים הראשונים במנהל עסקים, היה אחד מכאבי הבטן הגדולים ביותר שהיו, כי ממש הרגשתי שאני נקרע מהתום של היצירה, מהחופש של היצירה. אני מתחיל להבין
איפה היצירה לא מפסיקה לעבוד, איפה השוק מתחיל לעבוד. ולקח לי המון זמן, המון זמן, לחזור ולהאמין שאפשר להעלות גם את הערך של היצירה וגם את הערך של השוק ולשחק ביניהם. ואני אנסה להראות לכם איך, אבל אני מספר לכם סיפור מאוד אישי, כלומר יש אנשים שיכולים שעשו את זה אחרת, יש אנשים שצלחו את ה... או צולחים את הנהר הזה מדי יום באופן אחר לגמרי. לי זה לקח א', המון זמן להבין, להכיר, לעכל את הדברים, וב' להכיר בחולשות שלי, ובעיקר להכיר בחולשות שלי, להכיר בעיקר בחולשה של להבין כמה אני לא מבין. וכל יום אני מתעורר בבוקר ואנחנו מתחילים לעבוד ואני פותח את העיניים ובעצם אני חווה איזושהי חוויה שלמה היום של כמעט הייתי אומר 18 שעות ביממה שכל היום הראש שלי עסוק במה שאני אוהב לעשות היום. כלומר, או ללמד או לעסוק ביצירה או לעסוק במשמעות של היצירה או במחירה של היצירה או בהערכה של היצירה, של היצירה או באסטרטגיה ביחס ליצירה, אבל אני כל היום עוסק בזה. והדבר הזה באמת הוא מאוד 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 יקר לי ומאוד שהשקעתי בו המון המון זמן, המון אנרגיה, המון כסף בשביל לנסות להבין איך עושים את זה. אז אני אספר לכם קצת על איך כל זה קורה או קרה. אני ככה עשיתי אסמבלי של כמה מצגות שונות, אני מקווה שזה יהיה מספיק ברור פה שאנחנו נלך עליהם. כשאני פתחתי את טלנטס, חיפשתי אייקון, כמו כל דבר, חיפשתי את אייקון למה שאני רוצה לעשות. והסתובבתי המון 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 זמן לנסות להבין מה אני רוצה לעשות. והרגע הזה שמה שתיארתי לכם קודם, של הרגע של היצירה שבו הלב, הרגש, התום עובדים, ההכלה, היכולת עובדים, נורא רציתי שהוא יתמזג עם העניין הזה של השכל, עם היכולת לחשוב נקי, מהודק על השוק ולנתח אותו. ובעצם האייקון הזה של הראש עם הלב בתוכו, זה הברקה של סטודיו ניילון, שדיברתי איתם ארוכות על איך עושים האחדה של שני הדברים האלה, אבל האייקון הזה הפך להיות הדבר הכי משמעותי עבורי. הוא בעצם היה כמעט, הייתי אומר, האבן הראשונה שהנחתי בחלק החדש של החיים שלי, זה הדבר הקטן הזה. ובעצם מה זה? האהבה שמתייחסת לכל הדברים האלה, לאהבה למושג הזה של יצירה, יוצר, בורא, ליכולת שלי ליצור עולם, ליוצרים שונים, כלומר, התעסקתי בהמון המון אהבות שלי, גם את האהבה ליצירה, לתהליך, גם את האהבה שלי ליוצרים, לתהליכים שהם עוברים, גם את האהבה שלי לעולם שלי, ליצור עולם, ובעצם כל הדברים האלה כונסו יחד לעולם הזה של טלנטס. המושג הכי חשוב שאני עשיתי להבין, ובגלל זה גם אולי סיפור קטן שאני לא חושב שהרבה אנשים מכירים אותו, זה איך השם הזה נולד. הרי היום אני יכול להגיד, הרבה מאוד משתמשים בו והוא מאוד שגור, כלומר, אתה אומר, זה טלנט או לא טלנט, אני שם, אני לא שם, אבל לפני 10 שנים הוא היה פחות שגור ובטח בתחום של העיצוב. והסיבה שבחרתי בשם הזה הייתה פוזאית או אחרת לגמרי ממה שמקובל, כלומר, לא עסקתי בטלנט במושג כישרון קלאסי. הסיבה שלקחתי שם הזה פנימה הייתה בפגישה אחת שהייתה לי במילאנו, פגישה מקרית, שעברתי לאחד אחת הגלריות, נכנסתי פנימה, כהרגלי בקודש אני עושה המון שנים כבר, חווה המון עיצוב, נכנסתי פנימה לאחת הגלריות, ראיתי עבודה נפלאה, יצאתי החוצה ועמדתי ליד איזה איטלקי חמוד כזה, שתינו את היין, כמו כל פתיחה, ואמרתי לו, תשמע, מדהים, איזה כישרון יש לבחור, כלומר, ואמרתי את זה באנגלית. אז אמרתי, oh, you got a big, a great talent. ואז הוא אמר לי, do you know what talent is? אז אמרתי לו, of course, I know talents through all my life. כלומר, אני יודע מה זה כישרונות, שבגלל שאני ליוויתי המון אנשים, עסקתי עם המון יוצרים, בכל אחד מהחלקים של החיים שלי, ואני יודע מה זה כישרון. אני מרגיש מספיק ביטחון להגיד, הוא מוכשר. אז הוא אמר לי, לא, לא. אבל אתה יודע מה זה באמת talent? אז אמרתי לו, אני יודע, זה התהליך של ה... וזה עוד כישרון אמיתי כשהוא עובד. אמרתי, לא, אבל אתה יודע מה זה באמת? אמרתי, מה זה באמת? נו, אתה... אמר, תשמע, טלנט זה מגיע בכלל משורש איטלקי. טלנטי. ומה זה טלנטי? מסתבר, מה זה טלנטי? זה סל של מטבעות.
ואז נפל לי הבום הכי גדול הראשון שלי, שבעצם, בעצם, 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 מהו כישרון במושגים של החברה? כישרון הוא מי שיודע לייצר את הסל של הכסף, את השק של הכסף. אם אתם מסתכלים על זה בהיפוך התרבותי, מה שקרה, שק של כסף קראו לו טלנטי, אבל מי יודע להביא שק של כסף? מי שיש לו כישרון. ואז היה לי ברור שלמרות שזה נורא בנאלי לכאורה לקרוא לחברה כישרונות, או כי אנחנו עוסקים בכישרון, אני יודע שדיפ באטם, מה שאני רוצה לבדוק אותו, זה האם הכישרונות יודעים להביא, לייצר ערך מוסף. ושם כבר ידעתי מה זה ערך מוסף, וידעתי איך השוק מתנהג ומה אני רוצה, אבל כל מה שניסיתי לבדוק זה מה זה, האם החברה הזאת יודעת לעסוק בתחום הזה שנקרא ערך מוסף. וזה אולי הייתי אומר אחד הדברים העיקריים שלמדתי. ואז השאלה העיקרית היא, איפה הערך המוסף הזה נמדד? ופה אני מתחיל לספר לכם מה שאני אף פעם לא לקחתי בחשבון, שהערך הזה באמת נמדד איפה? בשוק. הוא לא נמדד בשום מקום אחר. אף אחד בעולם, כולל אותי באותה התקופה שאמרתי, וואו, זה כישרון או זה לא כישרון, לא באמת מגדיר מהו כישרון. זה לא בן אדם בודד שאומר, זה הכישרון. השוק מגדיר כישרון. במה? בעזרת מה? כסף. ערך, לא כסף בהכרח, ערך. כלומר, אנחנו בודקים במרכאות גדולות מאוד, ואני שם פה במרכאות גדולות מאוד, כי יש הרבה מאוד אנשים מאוד מוכשרים שלא הפכו להיות טלנטים, כלומר, הם לא הביאו סל של מטבעות. יש המון אנשים מוכשרים כאלה שלא הביאו סל של מטבעות. אבל מי שלצורך העניין הופך להיות טלנט בשוק, הוא מי שהערך שלו מתחיל להעלות את עצמו לאורך ההיסטוריה שלו. זאת פרדיגמה שקשה, כמו שאמרתי לכם קודם, כאב הבטן שלי בשיעור הראשון במנהל עסקים, עסק בדיוק בזה. האם אני צריך להיפרד מהרעיון שאני יכול להיות מוכשר וזהו. אני יכול לעשות דברים יפים וזהו. זה מה שאני רוצה לעשות, זה מה שאני רוצה לפנות אליו את הזמן. אני, ופה אני אומר משהו, מה שנקרא גילוי נאות, אותי לא סיפק לדעת שבדלת עמותיי אני יכול לעשות דברים יפים. זה פשוט לא סיפק אותי. כי לא קיבלתי את הקרדיטציה הזאת של השוק, את ההכרה בשוק. וההכרה בשוק היא לא מגיעה רק מכסף, היא מגיעה מכל מיני ערכים שיש בשוק. הכרה, כתבות, פרסומים, דיבור, תערוכות, מיצבים, הזמנות, לקוחות, כל מה שנקרא שוק. כל מה שהוא לא חדרי הפרטי ואני עם המחברת הקטנה שלי, כל מה שהוא שוק. וההיפרדות הזאת הייתה עבורי סוג של ברייקטרו, וגם שם אנחנו מתחילים לראות. ובשוק, אגב, כשאנחנו מסתכלים על השוק ואנחנו היוצרים, ואני שם את עצמנו כולנו באותו מעגל, כמעט ולא מסתכלים על העולם הזה של איך השוק רואה אותנו. איך השוק הזה רואה אותנו. אנחנו עסוקים מאוד באיך אנחנו רואים את עצמנו, איך אנחנו מבטאים את עצמנו, איך אנחנו עוסקים בדברים שאנחנו עוסקים בהם. למה אנחנו מצליחים ימינה או שמאלה? מין עולם של תהייה עצמית. אבל אם אנחנו רגע נפתח את הסטודיו שלנו, ונפתח את הספר סקיצות שלנו, ונפתח את העולם הקטן שלנו, נסתכל החוצה, אנחנו רואים שאנחנו חלק קטן מאוד מתוך שוק ענק. רק בשביל לסבר לכם את האוזן, רובכם הגדול, השוק שהוא רואה, זה השוק של החברים שלו, נניח אם אני אקח אתכם היום, זה שוק הסטודנטים שלידכם. זה השוק. אבל זה סגמנט מאוד צר. עכשיו תחשבו שאתם עושים מוצר, או עושים קמפיין, או עושים חלל. עבור מי אתם עושים אותו? עבור שני הקולגות שלכם בתוך התחום? או עבור שני קולגות או אנשים אחרים שהם מחוץ לתחום? מי הוא השוק שלכם? זה אלה שאלות שבאמת סבוכות יחסית, כי שם, ואני אחזור על זה הרבה מאוד פעמים בתוך השעה שיש לי, שם נמדד היכולת של היוצר לזהות את השוק שלו, להתמקד בו, ולא לזוז ממנו. ואני יכול להגיד לכם עכשיו, אתם יכולים לצאת עכשיו, המתנה היחידה שאני יכול לתת לכם, אם אתם רוצים להפוך להיות somebody, מישהו בתוך השוק הזה, תשימו את הדבר שאתם יודעים לעשות אותו הכי טוב, תאמרו עליו,
ואל תזוזו ממנו. תעשו אותו over and over and over again. אנחנו נדבר על זה עכשיו במנגנון. Rebrand what you love to do. אבל רק תעשו אותו. בעוד ועוד ועוד אופנים, ובעוד מניפולציות, ובעוד תכנים. אבל אל תזוזו ממנו. כי אם השוק יום אחד ישים אליכם לב, הוא ישים לב למשהו שנצבר לאורך זמן. כשאתם מסתכלים על אייקונים, אתם מסתכלים על אייקונים שידעו לייצר לאורך זמן מסה של פעילות שיש לה ערך. והבעיה העיקרית שלנו, שאנחנו כל חמש דקות שלנו היוצרים, שלי בעיקר הייתה, שכל חמש דקות זיגזגתי. כל חמש דקות המצאתי פרויקט חדש, רעיון חדש, מוצר חדש, חוויה חדשה, חלל חדש. כל חמש דקות. הרי זה בא לנו ככה. הקושי הכי גדול היה לוותר על כל אלה ולעשות רעיון אחד. דבר אחד. בפעם הראשונה שכתבתי את המניפסט שלי לחברה, בזמן שאני כותב את המניפסט, כתבתי עוד חמישה מניפסטים שונים לעוד חמש חברות שונות. באותו זמן. וראיתי עד כמה הראש שלי לא מפוקס. ראיתי עד כמה אני, בידיים שלי, מכשיל את התהליך שאני רוצה לבנות. כי אם אני רוצה לעשות חברה, או אני רוצה לעשות גלריה, או אני רוצה לעשות אוסף, אני רוצה לעשות משהו אחד, שהוא יהיה מזוהה. והתהליך הארוך ביותר היה תהליך ההיפרדות מכל מיני רעיונות אחרים. אז זה השוק, אני תמיד מדבר על השוק בהקשר הזה של מכירות פומביות. לצורך העניין, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל במכירות פומביות אנחנו מזהים השוק, מה זה מכירות פומביות, זה הערך הפומבי שיש לנכס. מהו הנכס במקרים האלה? יצירת אמנות או יצירת עיצוב. כן? זה הערך הפומבי בשוק. אחד האנשים הכי מעניינים בהקשר הזה שבנו ובעודם בחיים, דמיאן הירסט, בנה את הערך שלו בשוק ב-25, דמיאן הירסט, בן גילי. אני מת מזה. אני מת מזה. אתם יודעים מה זה? כאילו קנאת סופרים אמיתית. הבן אדם, בא להרוג אותו. באמת אני אומר, לא ליד. כאילו הבן אדם פשוט, תכף אנחנו נדבר על זה, אבל עושה בדיוק, בדיוק, מה שכל בית ספר עם מיני עסקים, כלכלה, יזמות, הכל, רק בתחום הקריאיטיב, בתחום האמנות. אכן מרגע הפריצה שלו ועד היום. הכל הוא עשה. היה אומן, מתחיל, עשה את האימורים הכי גדולים שלו, חתך קרישים לשניים, הציג בפורמלין, בתוך, אם מישהו היה אתמול בסימפוזיון, היה בריטיש ארטיסט, כאילו סצנה מטורפת, נכנס לתוכה, הציג את הדברים שלו, התפתח אצל צ'ארלס סאצ'י, יצא, קנה את צ'ארלס סאצ'י החוצה, בנה לעצמו את הסטודיו, בנה אימפריה, מהמר, במרכאות, על דמיאן הירסט, על עצמו, כמו שאף אומן אחר לא הימר, כמו שאף אומן אחר לא יצר ברמה של מותג. דמיאן הירסט הוא מותג, הוא טלנט, הוא מותג, שמניע תעשייה מאוד מאוד גדולה של עצמו, של עצמו. אולי המוצר הכי מזוהה איתו, היה לפני בערך 10 שנים, זה הגולגולת הזאת של, שהוא עשה, גולגולת היהלומים שלו, של אדם מצופה בטיטן, אדם יצוק בטיטניום, מצופה מהיהלומים. כשהוא נקב, שימו לב מה זה מישהו שכבר יש לו ביטחון כמו חתיכת מניאק, הוא כבר אומר בשעה שהוא מייצר את זה, הוא אומר, אני יודע כמה זה עולה לי לייצר, סך כל העלות של היציקה, יהלומים וזה הייתה 10 מיליון פאונד, והערך שאני מוציא אותה למחירה פומבית הוא 100 מיליון פאונד. מי קונה? הוא משחק בשוק כמו שחקן בשוק. והוא מהמר ומעטל בשוק ובונה אותו כמו שהוא רוצה. והוא לא מוותר על היצירה שלו. אגב, היצירה שלו פה הוא לא עשה כלום, לצורך העניין. הוא המפיק של היצירה הזאת. הוא ההוגה שלה והמפיק שלה. הוא לא שיבץ היהלומים בעצמו. עכשיו, לוקחים את הדבר הזה ומסתכלים על זה, ודמיאן הירסט יכול להיות קייס מאוד מאוד מעניין להרבה מאוד הרפתקאות של הרבה מאוד מחקרים. למה הוא מעניין? כי יש עובד לכאורה נגד השוק. כל עולם האמנות מסתכל, שונא אותו, אוהב אותו, משתעל למולו, אבל הוא היום בונה מסלולים חדשים, לא היום, כבר מודה הרבה זמן, מסלולים חדשים בעולם האמנות. תסתכל רגע אחורה, אולד מאסטר שאנחנו אוהבים, מכירים, כן, מיס ואן דה רו, בכלל מדהים, מדהים, אייקוניק צ'ר, הברצלונה פביליון צ'רס שלו, מוצר אייקוני מתחילת המאה נפלא, מחזיק כמעט קרוב ל-80 שנה. מתי הוא הופך להיות אייקון המוצר הזה?
מרגע שהוא יוצא. כמעט מרגע שהוא יוצא. הוא מצליח ליצור מוצר שמזוהה, מוצר וחלל, במקרה הזה הרבה מאוד חללים, שמצליחים להיות מזוהים רק עם הקו של מיס. הכיסא ברצלונה שלו הוא אחד המוצרים הכי נמכרים בעולם העיצוב העכשווי. אנחנו נדבר על העניין הזה אולי קצת, על העניין של זכויות היוצרים ואיך... אבל הכיסאות הראשונים שמיס עושה, לאן הם הלכו? מי יודע? לתצוגה בברצלונה. לתצוגה בפביליון בברצלונה. כשאתה חושב על זה, אתה אומר, עשיתי עכשיו תצוגה בזה וזה. עשיתי שם שני כיסאות אייקונים כאלה, אז לא גמרתי אותם כמו שצריך, אז עשיתי ככה בצ'קמוק. לא, התצוגה בברצלונה, שני כיסאות, קורסה, ספה ושזלון, ומי שם? מה? הקומישן היה קומישן, אתם יודעים כמה פביליונים לתערוכות בינלאומיות עושים? כל שנה, כל שנתיים מוצאים לביאנלה בארכיטקטורה, אנחנו מוצאים תערוכות בינלאומיות, אנחנו עושים המון דברים כאלה. זה תערוכת אקספו, זה תערוכה כמו שיש בגני התערוכה. השאלה היא לא האם הכיסא היה טוב או לא טוב, בוודאי שהוא היה טוב, הוא טוב לתקופה טוב והוא טוב אבסולוטי. השאלה איך הכיסא הזה והטייטנס שהוא עבד כמוצר מתחיל לתפוס את השוק שלו. אגב, במחירות פומביות היום, הכיסא המקורי, כבר ערכו 100,000 דולר ומעלה, מ-32. הכיסאות המקוריים בסדרות הראשונות. זה פחות או יותר האיש שגרם לי להיכנס, לחזור לעולם העיצוב, לא פחות או יותר, זה האיש שגרם לי לחזור לעולם העיצוב, קוראים לו אטורי סוצס, חלקכם, אני מקווה, מכירים אותו. אטורי, הסיבה שאני אומר שאטורי היה עבורי הדמות הרדיקלית ביותר, המעניינת ביותר, מייסדים של ממפיס, של ארכיגרם ושל ממפיס, איש מרתק. שבדיעבד אני אומר, הסיבה מה שריתק אותי אצלו, זה היכולת שלו לעבוד כאדריכל, כמעצב, כאומן, כפילוסוף, כאיש כלכלה, כיועץ לחברות, הוא עבד על כל הספקטרום. כשאני נכנסתי בזמנו למשרד של אטורי, רציתי להיות כזה. עוד שאני אומר, איפה העולמות של הקינה שלי עובדים, אטורי חי וחווה את העולם הזה של היצירה בצורה בלתי רגילה. פה אנחנו עוד פעם רואים את היום, אטורי נפטר אטורי נפטר סימבולית עבורי כמובן בשנה שאני ייסדתי את טאנס, שזה היה 2008. כלומר עבורי זה היה איזה מין מעגל קטן מאוד שקרה ומעניין מאוד. גם אטורי היום כבר הפריטים שלו נמכרים במחירות פומביות ובמקומות מאוד מעניינים. לא צריך להציג לכם את סטארק מהדור היותר צעיר, אבל סטארק בנה את עצמו כאייקון. דרך מה הוא בנה את עצמו כאייקון? דרך המוצר המגוחך הזה. כן? איך נולד המוצר המגוחך הזה? אלברטו אלסי, שהיה הדור השני של חברת אלסי, אמר לאלברטו אלסי, חברת אלסי שאתם מכירים היום, הייתה מפעל לסירים במלחמת העולם השנייה. הם ייצרו סירים. ומתוך הסירים האלה, אלברטו, דור שני, אמר, אבל סוצס וחברים שלו כבר פתחו את הזירה של העיצוב האיטלקי. בוא נכניס את הזירה של החברות האיטלקיות אליהם. והכניסו את הזירה של החברות האיטלקיות, והוא הכניס את הלסי, החליט שהוא מכניס מעצבים לתוך המפעל של הלסי, ובמפעל של הלסי הוא החליט שהוא מכניס כמה מעצבים ראשונים, היו כמה מעצבים באמת ממפיס בתקופה ההיא, ופיליפ סטארק, שאז התחיל, אורו התחיל להבקיע בפריז, כמו מין טל לנצמן שראיתם אתמול, שמתחילים לעבוד ומתחילים להיות מעניינים וחברות מוכרים להוצא להם דברים. ואז אלברטו אומר לו, בוא נשב על רעיונות, לתקוין את דברים, והוא היה לו כל מיני סקיצות, ומסתבר שהם ישבו על איזשהו, עם איזושהי מפית בבית קפה, והיה שם מישהו ניקה עם הזה שלו את המפית, והיה שם איזושהי קטם על המפית, ומהקטם פיליפ סטארק צייר איזה ציור, ומהציור הזה נולד המסחטה. למה? כי אנחנו אף פעם לא יודעים לתפוס איפה היצירה נולדת. אנחנו גם לא יודעים להגיד מה יהיה ערכה. ראינו אותי לפני איזושהי תקופה ושאלו אותי מה ההבדל בין מוצר אייקוני למוצר פופולרי. אתם יודעים להגיד מה ההבדל? מה ההבדל בין אייקוני לפופולרי? פופולרי נמדד במספרים, נקודה. נקודה. תנו לי מוצר פופולרי מאוד, מיוצר בישראל. כיסא כתר. כיסא כתר, אחד הכיסאות הכי פופולריים בעולם, נקודה. Good design, bad design, זה לא מעניין.
הוא אחד הכיסאות הכי נמכרים בעולם. הוא נמכר לפי המשקל שלו, בכלל הוא נמכר לפי ערך העיצוב שלו, והוא נמכר בלואו קוסט, והוא מוצר מאוד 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 פופולרי. תנו לי מוצר אייקוני. מה זה אייקון? מה זה אייקון? סמל, סימבול, של מה? שמשהו מזוהה שאנחנו מצליחים לזהות אותו בגלל שהוא אחר. אחר. הוא נצרב אצלנו בתודעה בגלל שהוא אחר. מהו מוצר אייקוני? מוצר, מוצר, קמפיין, בית, שהצליח לייצר תצלמית חדשה, אייקון חדש. גם מיס, אולי משהו משותף לכל אלה, גם מיס יוצר צלמית חדשה. גם פיליפ סטארק יוצר צלמית חדשה. למה הוא יוצר צלמית חדשה? למסחטות לימון. מרגע שהוא יוצר צלמית חדשה, אתם יודעים מה היה בעולם? קטסטרופה. אתם יודעים כמה הדבר הזה קיבל ביקורת שלילי? אין לכם מושג. מה זה? חלליות, מטפסות, זה לא יעיל, זה לא אפקטיבי, אי אפשר לסחוט עם זה מיט. איזה שטויות, מי זה פיליפ טארק, מה הוא עושה? Good news and bad news are always good news. באמת. כי הדיבור, השנאה, האהבה, ההתקדשות, מה מפעילים אצלנו? רגש. הדבר היחידי שאתם רוצים שאנשים יהיו ביחס אליכם, זה שירגישו משהו. שיסנאו, שאהבו, זה לא משנה. רק שלא יהיו אדישים. אתם זוכרים שאמרתי לכם על התגובה? התגובה היא האדישות. עוברים ליד זה ולא מגיבים, אתם בבעיה. רגש זה אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו יודעים להפעיל אותם. האחרון בתוך הקבוצה הזו שאני רוצה להראות לכם ואז אני מתחיל לרוץ, זה מרק ניוסון. מה זה? כיסא. זה כיסא? חד דינה. מרק ניוסון, כמוכם, סיים את האקדמיה, היה באקדמיה, סיים את האקדמיה. זה היה הפרוטוטייפ הראשון שהוא סיים אחרי האקדמיה או שני אחרי האקדמיה. מה זה היה לוקהיד ארמצ'ר? אוסף של לוחיות כאלה. שהוא היה נורא, הגניב אותו, הוא למד צורפות, והוא למד אומנות ועיצוב, והוא עשה מיקס כזה, והוא עשה צלמית חדשה של, של מה? של שזלון, הכי פשוט בעולם. והוא גמר את הלימודים, כל מיני דברים קרו, והוא אמר למישהו, בוא, תקנה ותמכור, ובוא, כמה אתה רוצה לשלם לי על זה, זה מגניב, עשיתי, גמרתי, ממש מגניב. אתם לא גמרתם פרוטוטייפים כאלה? גמרתם ותגמרו עוד הרבה. פרוטוטייפים כאלה. אבל מה? הוא מכר את זה כנראה לאנשים הנכונים. $5,000, $3,000, $10,000, כמה שהוא הצליח להתווכח עליו. מה קרה? המוצר הזה, מרק ניוסון המשיך בדרך שלו. הלך הדבר הזה, קיבל פרסומים, עניינים, אבל הוא לא הוציא מהמהדורה הזאת, הוא לא הוציא הרבה. ואז מה קרה? לאט לאט הפריט הזה התגלגל, התגלגל בין הספנים, בתי מחירות, חזרנו לשוק. מרק נפרד מהפריט הזה... תקופה קצרה אחרי שהוא היה מאוד צעיר. ופתאום, הפריט הזה, אנחנו קוראים לו, נתפס בתוך שוק האספנים, ובכלל בלי שליטתו של מרק, הפך להיות פריט שגלגלו אותו בתי מחירות. אני סופר פה שלוש נקודות לבתי המחירות כבר אחרי שהוא טיפס מאוד מאוד למעלה. 86 הוא כבר נמכר ב-968,000 דולר. 2009, שלוש שנים אחרי, הוא כבר נמכר ל-1,100,000 פאונד. ו-2011 כבר ב-2,100,000 פאונד. זה היום פריט העיצוב בעל הערך הגבוה יותר, הגבוה ביותר האספני בעולם. פריט העיצוב בעל הערך הגבוה יותר בעולם, זה. האם מרק ניוסון מרוויח 2.5 מיליון דולר מהפריט שלו? ממש לא, הוא הרוויח 5,000 דולר במקרה הטוב, ועלות הייצור שלו הייתה הרבה יותר יקרה מזה. למרק ניוסון יש עוד אחד, הוא עשה סדרה של 3, אם אני לא טועה, יש לו אחד שהוא ארטיסט פרו. שווה ערך מאוד גבוה בשוק. כן? אנחנו יודעים מה הערך הפומבי של היצירה הזו. עכשיו תחשבו כמה זה מתגלגל. הערך של מרק ניוסון עלה בגלל שהפריט הזה עלה בשוק? חד משמעית. חד משמעית. חד משמעית. בואו נוותר על הרעיון של לשלוט בשוק. כי לשוק, אתם יודעים, כלכלנים אומרים, לשוק יש את הכוחות משלו. השוק מונע מכוחות השוק. אנחנו לא יכולים לשלוט בהם.
אנחנו מדברים עליהם, יש בועות בארצות הברית, התפוצצו הבועות, יש פה נדלן, אין נדלן, ככה עולה הקוטג', לא עולה הקוטג', אנחנו מנסים כל היום, כאינדיבידואלים, לנסות לשחק עם כוחות השוק. אנחנו לא באמת יכולים לשלוט בזה, כמה הערך הזה יעלה או לא יעלה. יש, מדברים על העניין הזה של הרצת מניות, כמו הרצת מחירות של פומביות באומנות, כמו הרצת מניות. זה מעניין, חלקיק. רוב המסה, אתם חושבים שרוב האנשים הולכים ומשקיעים את ה-$20,000 שיש להם, או $5,000, או $100,000, או בוודאי $2,000,000, בזה שהם מנסים להריץ את הכיסא שיש להם בבית? נו, לא הייתי סומך על זה כל כך. לא הייתי סומך על זה כל כך. מעניין אגב לראות שהפריט הכי גבוה בעיצוב, בהסדרות קטנות בעיצוב היום הוא 2,000,000, לצד פריט שכמה דיברנו עליו, אז היה מונק, היום זה פריט של רוטקו, שנמכר הכי גבוה באומנות, כמה אגב הכי גבוה באומנות? $130,000,000, ופריט בעיצוב לצורך העניין, בוא נעלה את הערך שלו מ-2011, $3,000,000. מה הפרופורציות של שוק העיצוב העכשווי מול שוק האומנות העכשווית? אמרתי אותו, זה היה 100 מיליון וזה 3 מיליון. מה הפרופורציית? 3%. זה בדיוק הנתח של האספנים שעוסק באומנות וקונה עיצוב עכשווי. זה נשמע מעט 3%? זה מעט מאוד. זה חבורה קטנטנה שמתנהלת על פני הגלובוס וסוחרת, יודעת, אומרת, עושה, יש איקס גלריסטים, איקס אספנים, הם היום בשוק הזה. אממה, כוכבית, מאוד מעניין. אנחנו רק בעשור הראשון של שוק הדיזיינר. שוק האומנות מתגלגל כבר קרוב ל-100 שנה, האומנות העכשווית. הדיזיינר מתגלגל 10 שנים. אומר מה? מי שהיום ייכנס להשקעות בשוק הדיזיינר, יש סיכוי שההשקעות שלו יתרוממו לאורך הזמן. אני מסתכל על זה כשוק. כמה השקעה, איזה מוצרים, איזה פריטים ואיך הם יעלו. בלי להבין את כוחות השוק, בלי להבין שזה עובד ככה, מה לא יקרה? הטלנט שלכם לא יעלה. תבינו את כוחות השוק, תבינו איך להעלות את הכישרון שלכם, את הערך של הכישרון שלכם. כי מה כולכם חולמים? שצ'ארל סאצ'י יתקשר אליכם ויגיד, אני רוצה להזמין אתכם לתערוכה שאני עושה. למה? כי אתם חושבים שצ'ארל סאצ'י, או כמו צ'ארל סאצ'י, יהיה לו אינטרס להזמין אתכם לתערוכה. האם יש לו אינטרס להזמין אתכם לתערוכה? מאוד. ואין לו שום אינטרס. אתם יודעים למה? למה מאוד? כי זה הביזנס שלו לצורך העניין. כן? אם הוא גלריסט טוב, זה הביזנס שלו. להזמין אתכם ולהתחיל לעבוד איתכם בשביל שיהיה לכם long term relationship. למה לא? כי האמת שכל כך הרבה מחכים לצ'ארל סאצ'י בשביל שהוא יפתח את הדלת, שהוא עושה בחירה נורא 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 נקודתית. והוא ילך רק עם מי שבאמת יצליח ללכת איתו. long term. טוב, עכשיו אנחנו הולכים למשוואה הכי קצרה שיכולה להיות. כמה זמן עוד נשאר לי? 20 דקות? אני אנסה קצר. אני אראה לכם מתודה, שהמתודה הזאת, לצערי, לשמחתי, בניתי אותה בשבילי, לא בשבילכם. אני רק משתף אתכם איתה, אל תגלו לאף אחד. יש 5 שלבים במתודה שלי, אני עוקב אחריהם באדיקות. בכל מפגש שלי, עם כל מעצב, עם כל יצרן, עם כל חברה, עם מי שאני לא פוגש. ואם אני נכנס לתהליך, אני נכנס לתהליך הזה. התהליך הזה בנוי עם 5 שלבים, נורא פשוטים, אבל אין ברירה. בלעדיו אני הלכתי לאיבוד. איתו אני יודע שיש לי רגליים על הקרקע. התהליך הזה מתחיל, אני קורא לו explore, dare, play, rebrand ו-become. כלומר, בשביל להפוך להיות מי שאני רוצה להיות, אני לא יכול לעשות את זה ביום אחד. אני צריך לעשות תהליך. אני יכול להגיד את זה עליי, אני עשיתי תהליך מאוד ארוך בשביל לעשות את זה. והעיקר של התהליך הזה, הוא השלב השני שלו, הדארינג. תגלו, תדברו עם המון יזמים, תדברו עם המון אנשים שעשו דרך ארוכה, אתם תגלו שהשלב שהם היו צריכים לעבור אותו, זה השלב של להעיז להתנהג אחרת מכל מה שיש סביבן. זה מה שאני מציע לכם גם לעשות. אקספלור, אני רוצה לעבוד איתכם עכשיו קצת קריאטיבית, 5 שלבים נורא ברורים, אז אני רוצה לעבוד איתכם קצת להראות לכם דברים ולהראות למה הם עובדים ככה. אקספלור, קודם כל, הבעיה העיקרית
שתחליטו, כמו שאמרתי בהתחלה, תחליטו מה השוק שלכם, ואז תחקרו אותו. תחקרו את השוק שלכם עד הסוף. מה זה לחקור אותו? אם אני רוצה להיות גלריה, אני חייב להבין באיזה גלריה או אספן או יוצר בתוך הסדרות האלה הקטנות, אני חייב להבין איך השוק הזה עובד. והשוק הזה עובד נורא פשוט. יש קודם כל את היוצרים, שאני אכלתי את עצמי בתוכם, אחרי זה הייתי צריך לצאת מהשוק של היוצרים ולעבור לשוק של הגלריות, שבעצם מתחילות לנהל את שוק היוצרים, כי אין מצב כזה שהיוצרים מתחילים לעבוד לבד עם האספנים, יש מעט מאוד יוצרים שעושים את זה, אחרי הם מגיעים הקולקטוס והקולקשנס, כלומר מי שמנהל את האוספים ומי שבונה ערך, ובסופו של יום יש את האוקשן האוזס, מי שבונה את הערך העכשווי של היצירה. כך נבנים ערכים של יצירות של יוצרים. נחזור עוד פעם, היוצרים, הגלריסטים, האספנים והאוספים המוזיאליים והאספים הפרטיים ובתי המחירות הפומביות. כך נבנה הערך. כי אם אני אחתוך את כל אלה, אם אני יוצר מצוין, אני מארק ניוסון, אני יוצר מצוין, עשיתי יצירה מצוינת, אבל היא לא הגיעה לא לגלריות, לא לאוספים ולא לבתי המחירות, אין לה ערך בשוק. אין לה ערך בשוק. יש לה ערך אסתטי, יש לה ערך תרבותי, יש לה ערך בבית הפרטי שלי. אין לה ערך בשוק, בעולם החיצוני. ואם אני גלריסט שאין לי פריטים, אני יכול למוחרתיים להגיד מה אני רוצה לעשות. אני יכול רק לסחור בדברים האלה, אני לא יודע ליצור אותם. ואם אני אספן, מה אני צריך בשביל להיות אספן או שיהיה לי אוסף? מה אני צריך, אם אני רוצה להיות אספן או שיהיה לי אוסף של המוזיאון, מה אני צריך? כסף בשביל מה לעשות? לקנות את האוסף. כלומר, האינטרס שלי הוא להשקיע באוסף, לבנות לעצמי אוסף, שהאוסף הזה יהיה בעל ערך. ומה האינטרס של בתי המחירות, סליחה? קומישן. הם, ממה הם ניזונים? מזה שיש טרנזקציה, שיש עסקה. מעניין אותם רק כשהייתי עסקה. אתה יודע למכור לי את הבקבוק הזה? בכמה? 100, 200, 200, 500, 1,000, חצי מיליון, 2 מיליון, 20 מיליון. אתה יודע למכור את הבקבוק הזה? תביא את הקומישן, הכל בסדר. כלומר, השוק בנוי מעסקאות. הוא לא בנוי ממשהו אחר, הוא בנוי רק מטרנזקציות. עכשיו אני אומר לאקספלור, מצד אחד תכירו את השוק שלכם, מה שרשרת הערך? מה שהראיתי לכם קודם זה שרשרת הערך בתחום הדיזיינר. בשוק, בעולם של השוק, הערך נבנה גם מטרנדים, ממגמות, מדברים שאנחנו כולנו שותפים אליהם. אתמול הצגנו כנס שעסק במכוער, המכוער היא מגמה שמתחילה, התחילה כבר לפני 7 שנים, לפני, אם אתם רוצים, 20 שנה באומנות, לפני 7 שנים בעולם של הייצוב, היום הוא כבר במקום שאנחנו יכולים ליהנות ממנו עם הסטודנטים ולהגיד וואלה בואו תיכנסו לתוך העולם הזה. למה? כי כאוב ואותנטיות והרס וכל העולמות האלה הם כבר מספיק well known, מספיק נלעשו, אתם לא במקום נורא נורא מסוכן. אבל הדברים האלה קורים דרך זרמים פילוסופיים, דרך זרמים כלכליים, דרך טכנולוגיות חדשות. אם אתם עוקבים אחרי מגמות ואתם עוקבים אחרי דברים שקורים, אלה הדברים שאתם תזהו שגורמים לדבר הזה. בסופו של יום, הזרמים בעיצוב והזרמים באופנה הם האחרונים בשרשרת, הם אלה שקורים הכי בקצה. עוד דבר שקורה היום, ואתם מבלבל אתכם מאוד, לא משנה באיזה תחום אתם עוסקים, זה שיש היום עשרות מגמות במקביל. פעם, שאני למדתי, אם היית ממש ממש בעניינים כמו שאני נורא רציתי להיות כל השנים, אז הייתי, דיברתי את השפה של ה-deconstruction, אני הרצתי את דניאל ליבסקין, קראתי דיקונסטרקשן, קראתי דרידה, דיברתי פילוסופיה וציירתי את הקווים של הדיקונסטרקשן והייתי נורא בעניינים. כל מי שהיה לפניי היה פוסט-מודרניסט, כל מי שהיה אחריי לא עניין אותי בכלל. היה דיקונסטרקשן נקודה. דבר אחד ללמוד אותו. אתם פותחים היום את האינטרנט, פותחים היום את הספרים, פותחים היום את החוברות ואתם לא יודעים במה לבחור. למה? שפע, הצפה, הכל קורה מסביב. תנסו לזהות את המגמות שאתם שייכים אליהם בעצמכם. תלמדו על טרנדים, תלמדו על מגמות, תנסו לזהות אותם. אחרת, אתם תלכו לאיבוד. תנסו להבין מה ההקשרים ההיסטוריים של מה שאתם עושים. אנחנו רואים 1912, דושן, עירום יורד במדרגות. פיטר ג'אנסן מדפיס במדפס תלת מימדית, אתם זוכרים, אמרתי, טכנולוגיות, עניינים, פיטר ג'אנסן ב-2008 מדפיס במדפס תלת מימדית, איזשהו עירום שלא שירד במדרגות. דיברנו על הכיסא של מיס, 2010 אנחנו רואים תופעה חדשה לגמרי בתוך התחום. טוקוג'ין יושיוקה מגדל קריסטלים, מגדל כיסאות, פתאום מכניס תהליכים, מושגים של גידול לעולם של העיצוב. חדש לגמרי.
אנחנו הולכים ל-1925, מרסל ברויר, עם הווסיליצ'ר, ענקי, המודרניסטי, הקלאסי, מולו, 100 שנה אחרי, יושב נאצ'ו קרבונל, בתוך הבושו ויירון שלו, וקורא לזה מכתבה. זאת מכתבה, אנחנו נראה אותו. כלומר, החיים משתנים למול העיניים שלנו, ואנחנו חייבים לעקוב אחרי השינויים האלה. ואני טוען היום שאנחנו נמצאים במגמה העיקרית שהיא מיקס. אנחנו מערבבים הכל. גבוה, נמוך, חומרים גבוהים, חומרים נמוכים, וינטג' עם קלאסיקות ומול דברים עכשוויים מאוד. והיופי משתנה, המושגים של היופי משתנים. אם זאת המונליסה שהייתה אייקון תרבותי, אחרי זה מגיע אמריקן ביוטי, אנחנו מגיעים היום ליופי שהוא מתחיל לשאול שאלות ביחס למי אנחנו ואיך אנחנו פועלים. ואנחנו מתחילים לדבר על יצורים היברידיים ועל תופעות אחרות, אבל זאת רק נישה קטנה בתוך מה שקורה בשוק. אני מראה לכם סיגמנט קצר על שקוראים לו היברידיות. האם זה מעניין אתכם? אני לא יודע, אבל האם שם יהיו האייקונים הבאים? התשובה היא כן. היום נוצרים אייקונים חדשים בתחום של ההיברידיות, בעיצוב. אנחנו נראה אותם עוד 3 שנים, עוד 5 שנים, הם יקבלו ערך כבר, או בעוד 3-5 שנים. אבל אלה עבודות סטודנטיאליות בכלל, שמתחילות להשפיע בגלל שהזרמים האלה נורא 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 חזקים. למה הם חזקים? כי אנחנו משתפים מדיה, אנחנו משתפים אימג'ים, אנחנו מעבירים את זה בכל העולם בשניות. ואנחנו מתחיל לגעת במקומות אחרים של חומרים, של טכנולוגיות, שעבה, חיקויים של האמת. מתחיל ליצור היברידיות של, במקרה הזה אומנות, אמרנו, הזרמים מתחילים מהאומנות ומשפיעים עלינו, ואני יכול להגיד לכם שאני יכול להראות כבר את התוצרים של הדבר הזה בעיצוב, כלומר איפה זה משפיע עליו בעיצוב. אבל חלק מהעבודה שלי, וחלק שאני נהנה ממנו מאוד, זה להסתכל על העולם הזה ולהגיד איך כל ההקשרים האלה נוצרים. חקרתי, הבנתי מה השוק, הבנתי מה אני רוצה לעשות, איתרתי את המגמה שלי, ראיתי את היוצרים במגמה שלי, הבנתי איפה אני פועל, כי אני לא פועל בעולם פרטי, אני פועל בשוק, אז קראתי על השוק, למדתי את השוק, הבנתי את השוק, מה שאגב כולנו עושים כל הזמן. בין אם אנחנו מודעים לזה ובין אם לא. אנחנו כל הזמן מסתכלים במגזינים, בעיתונים, קוראים כתבות, רואים דברים, אנחנו כל הזמן נחשפים לשוק, כל הזמן עושים לו אנליזה. מה אנחנו לא עושים? אנחנו לא מחליטים, אנחנו לא מעיזים. אנחנו לא מעיזים. ופה אני יוצא רגע ואני יכול עוד פעם לעשות הפסקה שנייה, מי שרוצה לצאת מהקורס, שיצא, מהשיעור, שיצא עכשיו. רק שיקח מסקנה אחת. מעיז, ביחס למה שניתחתם. ביחס למגמה שלכם, ביחס ליוצרים שסביבכם, צריך להעיז. מה זה להעיז? מה זה להעיז עבורכם? לחדש. את מה לחדש? במה? עוד פעם, להעיז במה? הצעה אחת, לחדש במקום, בשדה שניתחנו אותו. הצעה מעניינת, ללכת למקום שאני מעיז לחדש בשדה שניתחתי. עוד דוגמאות להעזה? להכניס אליו משהו משדה אחר. לשלב בין שדות. עוד דוגמאות? להמציא שדה. לא צוחק, נכון? אתה לא צוחק. מושג שנקרא Blue Oceans, אני ממציא ז'אנר חדש. אין לי תחרות בו, זה לא משהו שאני הולך עליו בזה, אבל אני לוקח סיכון ואני ממציא ז'אנר חדש. דוגמאות לז'אנרים חדשים? בעולמות אחרים? מה זה שדה חדש שנוצר? כבר הסגרתי. אייפון, אייפון, מה הוא? העזה ענקית. העזה ענקית. גם בטא פלייס היא העזה ענקית. העזות בתחום שלהם, שאתם רואים מישהו שמאמין במשהו ואומר, אני לוקח את השוק למקום אחר. אותו דבר קורה בעיצוב ואותו דבר קורה באומנות. דמי הנירס עם החיתוך, ביטור, גופות, פרות שלו והקרישים, זאת העזה מטורפת בתוך השוק שלו. זה לפתוח שוק חדש, כן? אבל העזה הכי גדולה, אתם יודעים איפה היא? היא ביחס לעצמכם. היציאה מהקומפורט זון שלכם. כי את כל האקספלור, את כל השלב הזה של האקספלור, מה שהראיתי קודם, כל זה, כל האקספלור הוא המקום שאנחנו מתלבטים איתו. אני רוצה להיות כזה או אני רוצה להיות כזה? אני רוצה להיות יותר אדריכל או יותר, יותר מעצב? אני רוצה להיות עם גלריה אבל אני לא רוצה לעשות... אני לא רוצה קליינטים כאלה ואני לא רוצה קליינטים כאלה. אני רוצה לעשות בית כזה אבל גם בא לי בית כזה. אנחנו כל הזמן מתלבטים. אני פוגש מעצבים כל שבוע, מעצבים, אמנים, פוגש המון, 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 המון יוצרים.
אתם יודעים מה הדבר הראשון שאני אומר לכולם? אחרי שאני שומע ושרואים את הדברים ועוקבים אחרי פורטפוליו ומסתכלים ודלה, ואני אומר, אוקיי, על מה אתה מוכן לוותר? מה פתאום? אני לא רוצה לוותר על כולם, אני רוצה גם לעשות את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה. אני אומר, בסדר, אבל על מה אתה מוכן לוותר בשביל לעשות אחד? רוב היוצרים שאני פוגש אותם חוזרים חזרה ואומרים, אני לא רוצה לוותר. סוכרים את השיעור הראשון הזה במין העסקים? היה צריך לוותר. למה? כי אם אני לא מוותר, אם אני לא מוותר, אז אני לא עושה כלום, אני ממשיך לעשות אקספלור. אני ממשיך לא להעיז לוותר. להעיז זה לבחור. אתם, דור ה-Y. דור ה- לא בחרנו כלום, לא רוצים לבחור כלום, עזבו אותנו בשקט, יש המון אופציות, לא נבחר. הבודדים מתוך הקהילה שסביבכם, שבוחרת, הם significant pioneers. מי שבוחר ומתמיד עם הבחירה שלו, בולט באופן שערורייתי ביחס לשאר. שערורייתי. זה מדהים לראות, אני רואה יוצרים שונים. אני רואה יוצר, שבוע שעבר הגיעה יוצרת לגלריה, שכל מה שהיא עשתה, היא למדה, עשתה את הפרויקט גמר, ולא זזה ממנו. המשיכה לעשות, לחקור, לפרסם, רק עם זה. שנתיים. מה אתם שומעים? מחיאות כפיים, אני לא יכול להגיד לך כלום. מדהים, מה שעשית. לא זזת מילימטר. זה לא אומר שהצליחה, אבל היא בחרה מאוד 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 יפה. וכמובן כשהגיעה אמרה, תשמע, אבל אני נורא מתלבטת, אם לא לעבור לתחום חדש. תעשית טובה, דבר אחד, אל תעברי לשום דבר אחר, תמשיכי לעשות מה שאת עושה. כי מה שייצור ערך זה רק הבחירה הזאת. ובבחירה אני פה הולך למקום של היופי החדש, דמיאן ועם דלבוי, כל אחד מהחברה האלה בחר והולך עם הדבר שלו עד הסוף. לאינסוף, אני פה לא רוצה לעבור, זה חלק מתוך המצגת של אתמול, מי שלא עבר, קלואקה עברתם? כולכם הייתם אתמול? אף אחד לא היה אתמול. רק מי שהיה. מה עושה הקלואקה? מחרבנת, כל יום, חרבון אחד קטן. מה עושה וים דלבוי? זה? מה הוא עושה? אוסף את החרה. ומה הוא עושה? מוציא אותו למחירה. קטן, אחד ועוד אחד ועוד אחד, מוציא למחירה. לא בגלל שזה, אני הופך את התהליך למאוד מאוד משעשע, אבל זה תהליך הרבה יותר מורכב. אלכסנדר מקווין, מה עשה? הלך נגד השוק, הפתיע, חידש, הלך לים, אסף את כל אוסף הצדפים על הים, והם את אחת השמלות היפות, או הכובע הפרפרים הזה שלו. הוא הלך נגד השוק, נגד מה שמוכר. מה עשה מרטין בס? מה עשה מרטין בס? השחית, לא קצת, השחית הרבה. השחית את המאסטר שאני הרסתי, את אורי סוצס. לקח את הספרייה של את אורי, בפרויקט הגמר שלו, בתואר השני, שרף אותה. אין סיכוי. שרף אותה. למה הוא שרף את הספרייה? את כולם. באותו יום הוא הפך לאייקון. הוא המעצב הראשון ששרף פריט גמור. הראשון. פתח שוק ענק. אני כשאני, ואני חבר מאוד טוב של יהושע קסטיאל, ראיתי את יהושע קסטיאל מתחיל לסטרוף רעיתים בקסטיאל ולצפות אותם בלקה. אמרתי, תשמע, מי מרטין בס ועד לפה לקח בסך הכל 3.5 שנים עד שיהושע התחיל לעשות רעיתים שרופים. זה מדהים לראות כמה השוק הזה עובד מהר. אם זה עובד, זה עובד. מה זה עובד? איך אנחנו יודעים שזה עובד? יש ביקוש. היה ביקוש לשרוף של מרטין בס. נאצ'ו קרבונל, לשמחתו הרבה, אחת הראשונות שיתרה אותו זאת רוזנה אורלנדי, אחת הגלריסטיות הטובות בעולם, שאני מקווה מאוד שנביא אותו לפה. מה רוזנה עושה? כמו כל אחד מהגלריסטים, כמו כל אחד מאיתנו, הולכת וצדה אחרי האנשים המעניינים ביותר שעובדים באותו זמן בשוק. מה היא עושה? מכניסה אותם אליהם, מתחילה את הקשרים, מתחילה להציג אותם, והם מקווים לטוב. נאצ'ו התחיל להציג אצלה ב-2007-2008, אחד האנשים המתוקים בעולם, עדין, שקט, מתוק, עובד פנטסטי. Out of the market, כלומר, דברים שאתם לא... אי אפשר לדמיין שהדברים שלו נמכרים. עד שמה קרה? רוזנה נסע עם הדברים של נאצ'ו למיאמי באזל. עוד פעם, לא נחזור לסכמה ההיא. היוצרים, מי זה? נאצ'ו. הגלריסט, מי זאת? רוזנה הולנדי. לאן היא הלכה? למיאמי באזל. את מי היא פגשה במיאמי באזל? את אחד האספנים הכי חשובים שאתם רוצים מאוד שהוא איתה, שאתם קיימים. מי זה? מי האספן העיצוב הטוב ביותר או החשוב ביותר בעולם העיצוב? לא בגלל שהוא החשוב ביותר, לא בגלל שהוא פשוט המפורסם ביותר. מי זה? תתעוררו, אתם רוצים להיות בעולם העיצוב. לפחות תכירו את האספנים הטובים ביותר.
براد بيت لو كشه لو كذا كشه براد وانجلينا יש להם אוסף עיטוב מדהים. براد עובר לו בדרך, רואה את המוצר של נאצ'ו, אומר לו רוזן אני רוצה לקנות את נאצ'ו, מה קורה למניה של נאצ'ו? אבל נאצ'ו לא יכול למכור לברד פיט לפני שהוא עשה את כל התהליך הזה, ואז עוד 7 שנים ויזיע ויעשה עוד תצוגות ועוד תערוכות ועוד פריטים ויהיה מזוהה. וכשנאצ'ו, וכשברד פיט יבוא לרוזנה ויגיד לה אני רוצה לקנות את הפריט שלו, מה יהיה הערך של הפריט? לא, לא. כי הוא, במקרה הזה, הוא אחד מהקונים הראשונים של הקולקציה. אבל ברגע שהוא קנה, וברגע שהכותרות של העיתונים מתחילות להיות, ברד פיט קנה את נאצ'ו קרבונן, אז הערך עולה. לשמחתה הרבה של רוזנה ולשמחתו הרבה של נאצ'ו, יש עוד כמה פריטים של נאצ'ו שיכולים למחר אחרי זה. זה קורה. למה זה קורה? כי עושים דרך ארוכה, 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 קשה, קשה, קשה. נאצ'ו לא זז מהטכניקה שלו וממה שהוא עושה, למרות כל הביקורת בעולם. לא זז. He dared. כמו מעצבים מצוינים אחרים, הוא העיז ללכת עם הדבר שלו עד הסוף. וזה המכתבה שלו, כן? בוא שנהיה מפוקסים. פליי, רק אחרי שאנחנו מעיזים להעיז, אנחנו יכולים לשחק. ולשחק זה אומר באמת לפתוח ולמתוח את גבולות היצירה. אתם חושבים שאתם יוצרים טובים כשאתם עושים את זה בשלב של האקספלור. תרשו לי להגיד לכם משהו קטן. לפני שהחלטתם שזה מה שאתם הולכים עליו, לפני שג'קסון פולק לא סגר את הדלת, הוא אמר, אני הולך ליצור את הדבר הבא, ולא מעיין אותי כלום, ויש פה 200 קנבסים על החדר, ויש לי פה איקס גלעים של צבע, ואני מוכן לקבל את מה שיקרה, ואני מוכן לאמר על זה, לא קרה כלום, הוא היה מתוסכל בטירוף. תסתכלו על הסרט שמתחכה על החיים שלו. רק כשהצבע התחיל לטפטף, והוא פתאום ראה שהצבע מטפטף, הוא המשיך לטפטף אותו, והוא המשיך לטפטף אותו, והוא המשיך לטפטף אותו, ולא סיים לטפטף אותו עד שהחיים שלו הסתיימו, רק מאותו רגע, שהוא עיז, להסתכל על הטפטוף בתור היצירה החדשה, רק בנקודה הזאת, כמו שאומרים, רק על רצפת חדר העריכה, רק את הדברים הגרועים ביותר, המיותרים ביותר, רק אם תדעו לייתר אותם ולייצר אותם, לאסוף אותם, ככה תוכלו למתוח אחרי זה את היצירה. ולמתוח את היצירה זה אומר לא לזוז משם ולצייר 200-300 ציורים של ג'קסון פולק. כי אחרת, אם אין להם את הדבר הזה, אין להם את זה. פה אני לוקח אתכם למסע קצר עם שמואל, בחור שאני הכרתי, אני אגב שפתחתי את טלנט, הכרזתי שאני רוצה לפגוש רק מעצבים שלא הכרתי לפני. היום אני כבר מאוד שמח לעבוד עם מעצבים אחרים, שמואל לא הכרתי לפני. ראיתי העבודה שלו, אמרתי, מעניין אותי העבודה שלך, הגעתי אליו לסטודיו, ראיתי ציור. בסטודיו, ציור, אחד, אינטנסיבי, בוטה, ברוט, מלא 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 עיגולים, מלא. עיגולים, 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 עוד ציור, עיגולים, עיגולים, עוד ציור, עיגולים, עיגולים. תשמע, שמואל, מעניין אותי לדבר איתך קצת, מה אתה הולך לעשות? והתחילו הסקיצות האלה הקטנות, ואני רץ מהר, והתחילו הסקיצות קטנות, וקטמים, ועיגולים, ודיבורים, על למה העיגולים האלה באים, ולא מעניין עכשיו למה זה בא, אבל יש כבר פליינג. ואנחנו משחקים בתוך הדבר הזה, וזה לפעמים נטיפות, וזה לפעמים עיגולים, ושמואל מתחיל לנסח את מה שבשבילנו הפך להיות אחד המוצרים האיקונים של הגלריה, שזה המד קאו, זאת החלק מהסדרה, אבל זאת הייתה המד קאו. היה לי רנדר כזה, שאחרי תהליך חצי שנה של דיבורים, ועיוותים, ומחשבות, שהתחילו מהסקיצה הקטנה הזאת, פתאום הפכו להיות הדבר הזה שהוא ברנדר בכלל. ואז אפלה ופלא, פתאום מגיע רוזן אורלנדי, לא, זאת הייתה לי אדלקור. שעברה בתוך הגלריה, כי הגלריה נפתחה, ומישהו אחר שמע עליה, ומישהו אחר סיפר. והיא באה ונכנסה וראתה המון דברים, ואז היא אמרה, אני אחפש את דברים לתערוכה הבאה שלי, ואז אמרתי, תשמעי, בואי תראי מה יש. אז היא סיכה כל מה שאמרה לי, אבל זה לא מספיק מעניין אותי, צריכה משהו אחר. אמרתי, בואי תראי רנדרים, בואי תראי מחשבות, תהליכים בפיתוח. ואז ליד אלקוט ראתה את זה, היא אמרה לי, אבל התערוכה עוד חודש, או עוד חודשיים, לא זוכר מה. אתם תצליחו לעשות פרוטוטייפ של זה? זה היה רנדר. מה אני אמרתי לה? כן. למה אמרתי לה כן? אני לא יודע. לא יודע למה. אין לי מושג למה אמרתי לה כן, אבל אחרי חודשיים ישבה לה. ומבחינתי, כשלי אדלקוט, הנביאה מספר אחת של טרנדי בעולם, יושבת על המוצר שהיא לפני חודשיים, ראתה אותו בסקיצות, ויושבת עליו, זה החלק מהמימושים הראשונים מהמקומות האלה שאתה אומר, וואלה, ככה צריך לשחק. יותר מזל משכל, אין. אבל זה המזל הזה שעובד, לאט לאט.
הוא נפתח. אחת הספות הכי לא נוחות בעולם, באותו רגע. היא תוכננה כספה נורא נוחה, היא תוכננה להיות בפום ורכה ונעימה, ולי יושבת פה ומתענה. ואחרי זה היא אומרת לי, תשמע, בחיים לא ישבתי על משהו כל כך לא נוח, גם בפרוטוטייפ שלו, ואמרתי, היה נכון. מאותו רגע, אגב, הפכנו אותה לאייקון על ספה, ולא ספה, כי היא לא ספה, היא פשוט פסל. אבל הוא פסל נורא נורא אייקוני, נורא... נורא, הצלמית שלו מאוד ברורה. ואחרי שעשינו פרוטוטייפ שלו, עשינו כבר את הקאסטינג שלו, וזה כבר שלב שאתם יכולים להגיד, פה הגלריסט משחק תפקיד, זה נכון, נכנס, רואים את הפרוטוטייפ, מעיזים לך לעשות את הפרוטוטייפ. אחרי הפרוטוטייפ אנחנו הולכים למודלים, זה אחד המודלים הכי מורכבים והכי מסובכים שאנחנו אי פעם עשינו, כי היינו צעירים וטיפשים, אבל עשינו. והדבר הזה יצא מתוך הקאסטינג שלו ועבר צבע וליטושים, ואלוהים, אלוהים שידע, אלוהים עזרי כמה ירק נדם על הדבר הזה. בשביל מה? כשזה מופיע במילאנו, שמסתובב מסביב, ג'וליו קפליני, מסתובב. ג'וליו קפליני, הבעלים של קפליני, אחד העוצרים ועורכי העיצוב החשובים ביותר בעולם. מסתובב מסביב לדבר הזה, ג'וליו, לא מכיר אותי, לא מכיר את שמואל, לא מכיר אף אחד, אבל הוא מסתובב 16 פעם. אומר לו, ג'וליו, שלום, אני עשיתי את המחקר שוק, אני יודע שג'וליו קפליני הוא המטרה שלי. אני בא אליו, אני אומר לו, ג'וליו, שלום, אני גל, נעים מאוד. אומר לי, תגיד, עזוב, אני אוהב נורא את ישראל ואני מכיר את ישראל ואני מכיר עיצוב מישראל. זה לא מישראל. לא ייצרתם את זה בישראל. אומר לו, ג'וליו, אני ייצרתי את זה, אני בידיים שלי. שילמתי, עברתי, עשיתי, ליטפתי, ליטשתי, מצאתי את האנשים. אומר לי, אין סיכוי שהמוצר הזה יצא מגבולות ישראל. איפה הפקת אותו? לקח לי 3 ימים, 10 פגישות, 200 מיילים, לשכנע אותו שזה הליגה שאנחנו מפיקים היום בארץ. וזה הליגה הכי בין הגבוהות בעולם. למה? כי אמרתי, בדרינג, אמרתי, אני לא יכול להיות ליד. אם אני עושה, אני עושה עד הסוף. הפך להיות אחד מהפריטים האספניים, להגיד לכם שיום אחד הוא לא יהפוך להיות אייקון שימחר בעשרות אלפי ומאות אלפי דולרים, אני לא יודע. אני שמתי אותו בשוק. האספנים הראשונים שרכשו אותו, הם האספנים שעכשיו מתחילים לגלגל אותו, או שכן או שלא. זה עניין שלהם. אבל הוא בפירוש מוצר שהשקיעו בו לא מעט אספנים. לשמחתנו הרבה, הוא עבר כל מיני גלגולים, הייתה עליו, זה חלק מתוך וידאו שעשתה עליו, זה זמרת צרפתית נורא נורא מוכרת, כמו איזה דיווה צרפתית שהסכימה להצטלם עליו. ריברנד, מה זה אומר ריברנד? למתג את עצמכם מחדש. אחרי שעשיתם את התהליך של האקספלור, ואחרי שהעזתם, ואחרי ששיחקתם, אז מגיע השוק. מה צריך לעשות בשוק? 4P's, אתם כבר יודעים. 4P's, אתם חייבים מוצר בשוק, מוצר ביד, משהו. ציור, פסל, לא משנה מה. משהו, פרודקט, כן, נקרא לו פרודקט, או סרוויס. אתם חייבים לדעת איפה אתם מוכרים אותו. לא יהיה מוצר שימחר איפשהו, בלי שהוא יהיה איפשהו. כלומר, אתם חייבים ליצור לו קונטקסט. בגלריה, בבית שלכם על המדף, בחנות, עיצוב פה. הקונטקסט הזה יקבע לו את מה? את המחיר. כי הכמות, עכשיו אם אני מפיק את הדבר הזה של המדקאור של שמואל, אני מפיק אותו ב-1,000 עותקים, אז המחיר שלו לא יכול להיות המחיר האספני שאני רציתי שהוא יהיה, הוא יהיה mass production. אז המחיר נקבע תמיד ביחס למקום. וביחס לפרומושן, כלומר, מי ישב עליו? ישבה עליו לי אדלקורט? וואלה, הערך טיפה עלה. לא מאוד, כי לי, לשמחתי או לצערי, היא עדיין לא ברד פיט. בעיקר לצערי. אם ברד פיט היה יושב עליו ולא היה לו נוח, או לטוסיק של אנג'לינה, הפריט כבר היה מגיע הרבה הרבה יותר גבוה, וזה מה שיקרה יום אחד. פורפיס זה חלק מהזוגות שעבדו מאוד מאוד יפה, סטודיו ג'וב, עושים פריטים במהדורות מוגבלות ומאוד מאוד מאוד מצוינים, עובדים יפה, מייצרים פריטים אייקונים. אתם ראיתם את הפריט הזה? מי זוכר את הפריט? אני לא רוצה להיכנס לעולם של מס פרודקשן ושל העתקים, אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד. הפריט הזה הוא אחד הפריטים שהועתקו במהירות הגבוהה ביותר בכל העולם, רק בגלל שהוא היה כל כך אייקוני. הכי עצבן אותי, מי מישהו מכם היום אחד יעבוד בתעשיית הטלוויזיה הישראלית, זה שהאח הגדול, קמפיינים במס פרודקשן, לוקחים העתקים של המוצר, מוכרים אותו באחד פלוס אחד, והשני נברשת שנייה בשקל, מייצרים אותו בסין ואומרים, מקור. עכשיו,
זה ההיכרות שלכם עם השוק שאני מבקש שתקפידו עליה. בקיצור, סטודיו ג'וב, הדבר היחידי, למה אני שם אותו ב-4 P's? סטודיו ג'וב נורא פשוטים. ביום שהם פתחו את המשרד, כל האתר שלהם היה כתוב עליו מה? ג'וב. עכשיו, מה קורה שאתה לוחץ ג'וב? כאילו יש ג'וב, רק כתוב, אתה נכנס סטודיו ג'וב, אני מת להיכנס, אני מת לראות מה הם עושים. אתה נכנס, ג'וב. אתה אומר, יאללה, אני נכנס ג'וב, פתאום נפתח המייל. רק תשלח אלינו מייל. We want a job. אתה לא רוצה לתת ג'וב? עזובתי בשקט. אל תסתכל אצלי, אל תראה איזה דימויים אני עושה. שום דבר. You want to give me a job? Give me a job. וזה אחד הדברים הכי יפים שאני ראיתי בסטודיו לעיצוב. ביקם, אני רוצה לספר פה סיפור על אילן גריבי, עוד אומן אחד שאני עובד איתו בהצלחה כבר 4 שנים, אומן אוריגמי. אילן גריבי נכנס לגלריה לפני 4 שנים. שלום, שלחו אותי, הכי מגוחך בעולם, כאילו, אל תבוא אליי ככה. אח שלי, הבת שלו לומדת בגן עם הבת שלך, אחי אמר לי שאולי כדאי לדבר איתך. אמרתי, עזוב אותי בשקט, יש לי המון עבודה, יצא החוצה. יצא, נכנס. לא מוכן לבטל לך, אני בא לי, אני מקפל אוריגמי, אני מעולה, אני רוצה לעבוד בשוק הזה. אמרתי, אילן, אתה עם תשוקה נורא גדולה, אני מת עליך, אתה חמוד, בוא נשתה קפה, אבל עזובתי בשקט. 10 פעמים, 7 פעמים, לא יודע כמה. הוא לא ויתר לי. ואני מוכרח להגיד שאני הייתי הטיפש במקרה הזה, כי עוד לא ראיתי. ואז כל פעם שהוא הגיע עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, הוא גרם לי לחשוב ולרצות ולהגיד, וואלה, הוא עקשן, הוא רוצה משהו. בכזאת עקשנות, אני מוכן לוותר לו. ובסוף התחלנו לשבת והתחלנו לפתח דברים, והעיקרון הוא עיקרון שאילן אמר, אילן אמר, תשמע, אני יודע לקפל אוריגמי, אבל אני חושב שאני רוצה מאוד להביא את זה לשוק של העיצוב. ואמרתי, בסדר, בוא נתחיל לעבוד. התחלנו להביא את זה לשוק של העיצוב, הסתכלנו על הפאטרים שלו, ומהפאטרים שלו הדברים הראשונים שיצאו זה המנורות. עשינו קולקציה ראשונה של מנורות לגלריה, מכרנו את הקולקציה הזאת לאקו, לאחת החברות המסחריות, והסיבה העיקרית היא שאלה היו פריטים שהיה צריך להוציא אותם לשוק. אקו, של אלבי צרפתי, יושבת פה, אלבי היה צריך מוצרים, אנחנו פיתחנו את המוצר, אמרנו, יאללה, בוא ניתן את הליין הזה של התאורה, נפלאה, שפיתחנו עם אקו, ובוא נמשיך. הנה, אני אמשיך לעבוד עם המון המון חומרים, אני מראה לכם עכשיו רק תמצית, הוא התחיל לקפל מתכות לפני 2.5 שנים, פשוט אמרתי לו, אילן, נייר סבבה, אי אפשר לקפל אותו כל החיים, אנחנו לא נוכל לעשות מזה כסף, ניסינו 3 שנים למכור ניירות, לא הלך. אמרתי לו, בוא נעבור לחומר אחר, לא מעניין אותי. חיפשנו, עשינו יציקות, עשינו דברים אחרים, תהליכים, המון כסף על הכל. מתוסכל, גל, אנחנו לא מוכרים כלום, איך יכול להיות? אמרתי לו, ככה זה בשוק, לא קונים, אז זה אומר שאין ביקוש, בוא נחפש. עד שהגענו עם העניין הזה של הכיפול של המתכות, והנה נתחיל לקפל מתכות, ואלה כבר תערוכות שאנחנו עשינו במילאנו, ואלה כבר עבודות שקיבלו ערך בשוק, ואנחנו בנינו את הערך שלהם הנכון בשוק. ואילן, הראשון בעולם שמקפל מתכות כאלה, ידנית, זה סטיינלס סטיל של מילימטר אחד, מקפל אותם ידנית, מיוצר סופר פיין בארץ, ויוצא מפה לאספנים ולגלריסטים סביב לעולם. יש לנו פה הזדמנות נהדרת שקרתה לנו עם אחד הפרויקטים הנדלניים של גל נאור, הבת של שובה, הם בונים פה פשוט גלריה נורא גדולה בתוך פארק שהם בונים, ואחרי זה יבנו מגדלים. הצעתי לאילן לבוא לעשות אינסטליישן שם. מאוד מאוד מהר אנחנו הצלחנו להפגיש את המוצר הזה עם השוק. למה? כי הוא נכנס לתוך בלו אושן כזה. הוא הראשון שקיפל מתכות בסדר גודל הזה. בלו אושן, הצלחנו לפתוח את השוק הזה. בדיוק אמרתי לאירה, אני בקצה של כל הדבר הזה להכין את מילאנו של השנה הזאת, כבר ורסיה חדשה של המטל אוריגמי שיוצאת החוצה, והפריט הזה, או הקולקציה הזאת, עובדת. מה אני אמרתי לאילן אחרי 5 דקות שזה התחיל לעבוד? מה הוא אמר? רגע, אני רוצה לעשות את התכשיטים, ואני רוצה לעשות את האלה, ואני רוצה... אמרתי, אילן, דבר אחד. עכשיו לא זזים. עכשיו ככה מתמידים לעשות מטל אוריגמי, כמה שנים טובות. למה? בשביל שייבנה לו ערך. ואכן, כל אחד מהאספנים שקונים את אילן גריבי, אתם יודעים מה הם שואלים? מה הם שואלים? מה הדבר הבא שלו? אמרתי לו, ואני אומר לכל אחד מהמצבים שאני עובד איתם, הדבר הראשון שהאספנים, למה האספנים רוצים לשאול מה העבודה הבאה? לדעת אם יש להם ערך שהוא נבנה, או כאילו הדבר הזה יפסיק ברגע שקניתי אותו פעם אחת. אם אתם הייתם האספנים של אילן גריבי, מה הייתם רוצים שיקרה? שיעשו עוד כאלה, לא כל היום, שונים, אבל שביום אחד הערך שלהם יעלה. נורא פשוט.
אם אתם מבינים את זה, הבנתם את כל ההרצאה שלי מההתחלה ועד הסוף, אפשר לגמור את הדבר הזה פה. פה אני רק מראה לכם שטף של דימויים מאיך שזה נראה בגלריה לאיך שזה נראה בתוך הבתים של, הדבר, של, ה, של הלקוחות, לצורך העניין, פריטים שעברו דרך הגלריה, פיתחנו אותם, שולמית עציון, זה ה-white tier של שולמית עציון, ההיפואים של דור קרמון, שנמצאים במלון באמסטרדם. פריטים של אילן פיבקו, הסטרטה של אילן פיבקו, שנמצאת שם במשרדים, ההנטר של ג'וי גודספיד, שנמצא גם באמסטרדם במלונות, הקולקציה של הדיימון וולס שפיתחנו עם טסלר מנדלוביץ' ונכנסה לכל מיני פרויקטים שונים, זה כבר מהדורה שנסגרה בתוך הדבר הזה. יובל שאול שראיתם אותו אתמול עם הגולגלות שלו, נכנסו להרבה מאוד אוספים ולהרבה מאוד אספנים. עוד עבודה אחת של שמואל שנורא מצחיקה, התחילה מספסל, ספסל עם רנדר וטלפון מאדריכל שאומר לי, תגיד, תוך חודש אתה מצליח לבנות לי קונזול של 8 מטר מהרעיון הזה של הספסל? אמרתי לו, מה? מה, תוך חודש, אני צריך שזה יעמוד, היה לנו ברוך עם יצרן אחר. אתה מצליח לעשות 8 מטר של קונזול, של דלפק, עומד, תוך חודש. אתה מצליח? אמרתי, תן לי לנסות. זה היה אחרי 3 ימים, היה כבר את הרנדר של הקונזול, ואחרי חודש הדבר הזה עמד מלא. 8 מטר, יציקות, תבניות, פינישים, גמור, גמור, הכל. כולל הפדיחה הכי גדולה שלי שלמדתי עליה, הכי טוב. אני לא זוכר. תלמדו לבד. והדבר הזה קיבל את האפליקציות שלו וקיבל את המהדורות הקטנות שלו שהולכות למקומות שונים ומגיעות להיום לפרויקטים שונים שאנחנו עושים. ואולי טעימה קטנה ממה שאנחנו הולכים להציג בתוך מילאנו הקרוב. עוד פעם מילאן גריבי חוזר אליו, אנחנו הולכים לטבוליני שלו ואלה הצילומים האחרונים שעשינו להם למדבר. הטבולינים האלה עוד לא יצאו לעולם, אלה התמונות הראשונות שאתם רואים. בסופו של יום ככה אנחנו אוהבים גם לפתח את הפרטים האלה, גם להוציא אותם לעולם, וגם בסופו של דבר לקבל את הקרדיטציה שהדבר הזה מתחיל לעלות. אז הטבוליני האלה מוזמנים, אתם מוזמנים להשקיע, אחת ההשקעות הטובות. נראה לי שסיימנו, זהו. תודה. אני הבטחתי לעיר השאלות ותשובות, או לא? יש למישהו שאלה ממש בוערת? הטבוליני, מחירים יהיו במילאנו בקרוב. אנחנו מתמחרים אותם עכשיו. אגב, שאלה נורא מעניינת, שאלת התמחור. כמה משהו עולה? אנחנו לא נכנסים לזה פה, אבל זו אחת השאלות הכי הכי מעניינות. כל יום אני מקבל טלפון אחד ממישהו. תגיד, בכמה כדאי לי למכור את זה? למה אני מפנה אותו? לאיזה שקף? 4P's. איזה מוצר, באיזה מקום, באיזה מחיר, עם איזה פרומושן שעשית לו. אי אפשר להגיד מה המחיר של משהו, בלי להבין באיזה קונטקסט הוא נמצא. תזכרו את זה. תודה רבה.